מתוך המערבולת יוצא קלף אחד. מכירות קלפים? מכירות קצת קלפים? קלף אחד יוצא. איזה קלף אתם רוצות? תחשבו עליו. מישהו יודע את הקלף שיש לכם כרגע בראש? אף אחד, נכון? אף אחד. שלך אדום. נכון. גם שלך אדום לדעתי, נכון? שתכן גם חושבות על היהלום. כן? שתכן? אני לא... אוקיי, כן, יש, יש, אוקיי, אוקיי, אוקיי. גם אני? כן, גם אני. תקלו עליי. ארבע יהלום. נכון! כן! חשוב כן! וואו. אומי גוד, באמת, ארבע, נכון. אבל איך חשבנו את הדבר? איך הוא חולף? זה גם קטע. ואני לא מאמינה באנשים כמוך.